יומא דהילולא דרבי שמעון בר יוחאי. זכר רבי שמעון בר יוחאי לאיזה מעלה מיוחדת, מיוחדת, מיוחדת במינה, של הערצה יוצאת מן הכלל. אבל זה לא פלא, כי אכן רבי שמעון בר יוחאי חידש לנו עולם חדש, עולם עמוק, עולם פנימי. רבי שמעון בר יוחאי לא רק היה גדול בצד הפנימי הקבלי, רבי שמעון בר יוחאי נמצא בכל המסכתות כמעט. רבי שמעון בר יוחאי איש הלכה, איש אגדה, איש הסוד, הכל. הנזיר אומר ששיטתו של רבי שמעון בר יוחאי הייתה שהעיקר ללכת אחרי הכוונה. במחלוקות, יש מחלוקת בדבר שאינו מתכוון בשבת מותר, זאת אומרת מדאורייתא, אסור מדאורייתא. רבי שמעון בר יוחאי אומר דבר שאינו מתכוון, פטור, כי הוא לא מתכוון, כי הכוונה היא העיקר. ואם הוא עשה מעשה ולא התכוון אליו, זה לא נקרא שהוא עשה מעשה. מלאכה שאינה צריכה לגופה, עשה את המלאכה, ממש אותו מלאכה, כמו כאילו, אין הבדל מבחינת הפעולה בין צריכה לגופה לשאינה צריכה לגופה. אבל הוא לא צריך היה את המטרה הזאת. אז הוא לא מתכוון, אז הוא פטור. כלומר, הכל הולך אחרי הכוונה. לפי זה גם ממשיך הנזיר ומביא שרבי שמעון בר יוחאי אומר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. זאת אומרת, השחיטה הייתה טובה, רק הבהמה לא טובה. שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, או שבשבת, ובאופן כזה שאסור, שחיטה שאינה ראויה אינה שמה שחיטה. הכל הולך לפי, צריך להיות השלימות של הדבר הזה, אחרת זה לא נחשב. ומצד שני הוא אומר, כל העומד לזרוק כזרוק דמי, כי הכל הולך אחרי הכוונה, אז אפילו שלא נעשה מעשה, אבל תכוון לעשות מעשה. ובהתאם לזה, הסיפור שאנחנו מכירים על רבי שמעון בר יוחאי, שהבריחה למערה הייתה מפני שישבו החכמים, ורבי יהודה אמר בשבחה של רומי שבנו מרחצאות וגשרים ושיפרו את המצב בארץ ישראל, וזה ממש יפה מאוד. ובא רבי שמעון בר יוחאי ואומר שהם לא התכוונו לשפר, אלה הם כוונות אחרות, והכל הולך אחרי הכוונה, אז לכן אין מה לשבח אותם בכלל. שוב פעם אותה מחלוקת, רבי יהודה שם לב לתוצאות. לא יודע מה אכפת להם, מה אכפת הכוונה. אנחנו הרווחנו, יצא ארץ ישראל יותר יפה, יצא מסודרת, נוח יותר, מסודר יותר, נגרם על ידם. לא. אם הייתה להם כוונה אחרת, לא כל כך דואגים לעם ישראל ולא לארץ ישראל, אין לזה ערך. יכול להיות, כשרוצים לפרש, רבי שמעון בר יוחאי גם לא רצה לשבח אותם, שזה יהיה כאילו גם שהם עושים דברים טובים ובישראל אולי לא, הוא לא רוצה שיגידו שבחים על גויים, שזה יהיה כאילו על חשבון כבודם של ישראל. הגמרא שמספרת על הבריחה של רבי שמעון בר יוחאי למערה, אנחנו חזרנו, דיברנו על זה כבר פעם, ירושלמי במסכת שביעית גם כן מביא את הסיפור הזה, את הסיפור שנמצא במסכת שבת. והירושלמי מסיים שאחרי 13 שנים יצא רבי שמעון מן המערה, תראות מה קורה,
ואז הוא ראה ציפורים עפות, והכינו לה שם מצודות לצוד את הציפורים, והוא כל פעם שמע דימוס, שמע בת קול דימוס, והציפור ניצלה. וכשלא שמע, כשלא הייתה בת קול, אז הציפור נתפסה. אז אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם הכל מכוון על ידי ריבונו של עולם, אפילו בעלי חיים נקבע בשמיים, אם הם נתפסים או לא נתפסים, אז אחת כמה וכמה אנשים. אז אם כן הכל השגחה, אז מה יש לי לפחד? אני יכול לצאת. ויצא רבי שמעון בן יוחאי מהמערה. ואני שאלתי, מה רבי שמעון בר יוחאי לא ידע שהכל בידי שמיים לפני כן? רק עכשיו שהוא שמע את הדימוס הזה, אז הוא הבין שהכל בידי שמיים. הוא הרי ידע מקודם. אז מה היה צריך לחשוש? לא היה צריך בכלל לברוח למערה. אם נגזר עליו שהוא תפס, לא יעזור לו שום דבר. אם נגזר שהוא לא ינצל, אז מה הוא צריך לפחד? ונראה לי שלהסביר שרבי שמעון בר יוחאי הכל בידי שמיים. אבל יש כללים שצריך אדם להיזהר, לא לסמוך על הנס, ולא להגיד הכל בידי שמיים, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. צריך ללכת בדרכי הטבע. אז מה השתנה אחרי שרבי שמעון בר יוחאי שמע את הדימוס הזה? הוא ראה שהוא הגיע למדרגה כזאת שהנס והטבע שווים. הוא כבר רואה את הטבע העליון. הוא רואה בפועל, ככה אנחנו יודעים שהכל בידי שמיים, אבל לא רואים את זה. לא רואים את זה, צריכים להתנהג בסדר הרגיל. אבל אם אתה רואה שהכל בידי שמיים, אז אתה רואה שזה הטבע. אז אצלך זה נעשה הטבע, אתה לא צריך כבר להיזהר. יוצא רבי שמעון יוחאי מהמערה. וכשרבי שמעון יוחאי יוצא מן המערה, אז כמובן הוא אומר, צריך ללכת לעשות תיקונים. על טבריה, לעשות תיקונים, מה התיקונים שרבי שמעון בר יוחאי עושה? מטהר את טבריה מטומאה. והירושלמי מספר שם שהוא מצא מקום שהיה לו ספק טומאה, וכהנים, זה היה מכביד על הכהנים שצריכים לעשות סיבוב גדול, אז הוא בירר איפה יש טומאה וסילק אותה. והיה שם גוי אחד שהוא רצה ככה כאילו לפגוע ברבי שמעון בר יוחאי, מקום שהרבי שמעון בר יוחאי תיאר אותו, הלך וקבר שם מת. ואמר לי, רבי שמעון בר יוחאי אמר שכאן אין טומאה, בואו תראו, יש פה טומאה. צפה רבי שמעון בר יוחאי שהגוי הזה הוא עשה את הפעולה הזאת, אז הוא אמר, גוזרני עליונים למטה ותחתונים למעלה. כלומר שהגוי הזה ימות, ויצא חי, המת יצא חי מקברו. הוא היה רבי שמעון בר יוחאי מלומד בניסים. רבי שמעון בר יוחאי היה כנראה שקדן מאוד גדול. מראה במסכת ברכות אומרת לנו, שאם אדם זורע בשעת זריעה וקוצר בשעת קצירה ודש בשעת דישה, תורה מתה עליה. צריך ללמוד הרבה. ואז יוצאים רבי שמעון בר יוחאי. אמנם חולקו עליו, אבל אני חושב שהמחלוקת הייתה אחרי שנות הישיבה. שנות הישיבה הלכה כרבי שמעון בר יוחאי. אחרי 7 שנים, 8 שנים, שגמרו את הש"ס, וחוינים ושוינים וזה, אז הלכה, אז רבים עשו כרבי שמעון בר יוחאי כל החיים, לא עלתה מידה. אבל עשו 7 שנים, אז אי אפשר לקנות תורה בלי שאדם מוסר את הנפש. ככל מה שאדם מוסר את הנפש יותר על תורה, אז יותר מצליח. אז השבוע שמעתי שיש תלמידים בישיבה
שהם אומרים שהישיבה לוחצת. מרגישים לחץ, יש דרישות וחזקות מדי בישיבה, והם מרגישים את זה, וזה יותר מדי, וזה לא היה פעם. לא, הישיבה לא לוחצת. כל אחד בעצמו רוצה מאוד ללמוד, זה לא הישיבה לוחצת, זה הלחץ הוא מבפנים, וזה לחץ מצוין. רק מה? צריך כל אחד לפי יכולתו. אבל יש לכל אחד המון יכולות. המון המון יכולות. וככל מה שמתקדמים, היכולות גם מתפתחות. אנחנו רוצים שהישיבה שלנו תהיה באמת למצות מאוד את הכוחות ולעלות במעלות הקודש. לא להגיע לרבי שמעון בר יוחאי, זה קצת נועז לשאוף, אבל לשאוף, לשאוף קצת, קצת רבי שמעון בר יוחאי. שקועים בלימוד, עולים במעלות הקודש. ו... 12 שנים במערה. היום אני חשבתי בליבי, היה לו ספרים? לא. בכלל אז לא לה. מה, אפילו המשנה עוד לא נכתבה. המשנה בזמן רבי נכתבה. אז הכל בעצם היה תורה שבעל פה. ישבו שם ביחד ו... רבי שמעון בר יוחאי ולעזר בנו, ולמדו בעל פה. ולמדו והגו וחשבו, והיו להם הערות גדולות מאוד, ואז הם זכו להשגות עליונות נפלאות, והגיעו למדרגות העליונות הגדולות האלה של עלות בקודש. הגיעו למה שהגיעו. וכשיצא רבי שמעון בר יוחאי מן המערה, אז הוא היה כולו פצוע, מסרו היה סדקים סדקים, ודמעות קרבו שכאבים מהמלכות של הדמעות. אמר רבי פנחס בן יאיר, אוי לי שראיתה שאני רואה אותך בכך. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, טוב שראית אותי כך. אם לא הייתי, אם לא היית רואה, אם לא היו כל האיסורים האלה, לא הייתי מגיע למה שאני מגיע. כדי להגיע ולעלות בקודש, צריך להתייסר, להתייסר, להתמסר. ואז עולים, לא לפחד מקשיים. רבי שמעון בר יוחאי היה בתקופה אולי אחת הקשות ביותר בהיסטוריה. אחרי עם חורבן הבית, כמה עשרות שנים מלבד. אחר כך מלחמת בר כוכבא שלא הצליחה, שהיו ניסיונות. ואז במצב הקשה הזה, ההתמודדות הנוראה הזאת עם המצב של עם ישראל, מתגלה העולם הפנימי של התורה. זאת אומרת, אפשר לשבת תוך קשיים, אולי דווקא מתוך כך, אולי מתוך התחושה של ההתמודדות הגדולה מאוד, היא בונה כוחות גדולים מאוד, ומזה יצא הגודל הזה. שנזכה, כתוב בפתיחת הזוהר, שכל מה שעוסק על ידי תורת הזוהר, אז יתגלה יבוא המשיח. והחסידים אומרים שעל ידי ההתגלות של תורה, של בעל שם טוב, אז יבוא משיח. לא שהם חולקים על הזוהר, הם אומרים שהבעל שם טוב גילה את הזוהר. ואנחנו אומרים על ידי ההתגלות של תורת הרב, שמגלה את תורת החסידות, שמגלה את תורת הרשב"י, יבוא משיח, בעזרת השם.